שלום לכולם ובכם הבאים. היום אנחנו נלמד כאן איך לבנות את האפליקציה הראשונה שלכם באמצעות מערכת App Inventor. נעים להכיר, שמי טל ואני מדריך בארגון הנוער תוכנית נטע מטעם עמותת תפוח. והיום, כפי שאמרתי, נלמד כאן איך לבנות את האפליקציה הראשונה שלכם. קודם כל, תחילה, אני בכלל אספר לכם מה זה אומר אפליקציה. יש המון סוגים של אפליקציות, יש אנדרואיד, יש אייפון, טיפה ככה נעשה סדר בכמה מילים, ולאחר מכן אני אסביר לכם מה זה אומר מערכת App Inventor מבית גוגל. בואו קודם כל, דבר ראשון, נראה מה נלמד כאן תוך 20 דקות לעשות ביחד איתי. שימו לב, אפליקציה ראשונה לדוגמה. לפניכם מסך של טלפון עם טקסט, עם כפתור ועם תמונת רקע. הטקסט מעוצב, ברוכים הבאים למשחק, הכפתור גם הוא מעוצב בצבע אדום, לכניסה למשחק, לחצו כאן, וכמובן, כפי שאמרתי, יש לנו גם תמונת רקע. בלחיצה על הכפתור האדום, אנחנו נכנסים פנימה לתוך האפליקציה הראשונה שלנו, ועונים על מספר שאלות. לדוגמה, שאלה מספר 4 ברמה בינונית, מתכת מגיעה מעופרת שבאבנים, נכון או לא נכון? אפליקציית טריוויה זום, זו אפליקציה שממש תוכלו לבנות בעצמכם תוך צפייה בשיעור שלי כאן תוך 20 דקות. כמו שאמרתי קודם כל, מה זה אומר בכלל אפליקציה? ראשית, אנחנו מדברים כאן על מערכת ההפעלה אנדרואיד. יש המון סוגים של אפליקציות, יש המון סוגים של טלפונים. יש טלפונים של שיומי, של סמסונג, של אייפון. המון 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 סוגים. בכל טלפון כזה יש לנו תוכנה שיושבת בתוך המכשיר, תוכנה ששולטת על כל האפליקציות שלנו, על המראה הוויזואלי של מה שאנחנו עושים, על הטאץ' עם האצבע. התוכנה הזו נקראת מערכת ההפעלה. יש סוגים שונים של מערכות הפעלה, גם במחשב, יש לנו Windows למשל. בטלפונים, בגדול, בכל העולם, הוא מחולק לשניים. או אנדרואיד, או אייפון. אנדרואיד זה שיומי, זה סמסונג, זה LG ועוד ועוד. אייפון מאוד ברור, יש לנו רק את הטלפונים של אפל. היום נלמד לפתח אפליקציות למערכת אנדרואיד, כמו שראינו כאן את האפליקציה הראשונה שלנו. את האפליקציות אנחנו נלמד לפתח באמצעות מערכת App Inventor. את המערכת App Inventor פיתחו גוגל לפני כעשר שנים. בואו נוכל לראות איך אנחנו נכנסים אליה, בבקשה. ראשית, נכתוב בגוגל App Inventor. אתם מוזמנים כאן ביחד איתי, שלב אחרי שלב, לעשות בדיוק את אותן פעולות בצורה מאוד מסודרת ואיטית, ומקסימום לעצור את הסרטון שלי, להמתין כמה רגעים ולהמשיך הלאה לבחירתכם. לאחר שנכנסתם פנימה לתוך App Inventor, באתר הראשון שעולה בגוגל, נוכל ללחוץ בתוך האתר... על הכפתור הכתום השמאלי של יצירת אפליקציה, Create Apps. תצטרכו להתחבר עם חשבון הג'ימייל שלכם, ולכן חשוב שיהיה כאן לכל מי שצופה בי חשבון דואר אלקטרוני ג'ימייל פעיל. לאחר שנתחברתם פנימה, תוכלו ללחוץ בצד שמאל על פתיחת פרויקט חדש, Start New Project. ייפתח לפניכם ריבוע, חלון קטן, ובתוכו תצטרכו להבין את שם הפרויקט הראשון שלכם. תוכלו לקרוא למשל טריוויה, עדיף באנגלית. ולסיום, נלחץ על אוקיי. לאחר שלחצנו על אוקיי, אנחנו מגיעים לחלק הראשון שלנו בתוך האפ אינבנטור, התוכנה שדרכה אפשר לבנות אפליקציות אנדרואיד. מה שמופיע לפנינו בפעם הראשונה זה חלק עיצוב האפליקציה. אנחנו נראה מסך של טלפון, כמו שאנחנו מכירים, ממש כאילו אנחנו המשתמשים שלכם באפליקציה. אתם ממש תראו את המסך כאילו אתם השחקנים, למעשה. המסך שלפנינו, מסך העיצוב, מחולק לשני חלקים עיקריים. בצד שמאל אנחנו נראה רשימה של אביזרים רשימה של רכיבים, של אלמנטים, בהם נוכל להשתמש באפליקציה שלנו. בואו ניתן מבט. יש לנו פה כפתור, למשל, יש פה אפשרות להוסיף תמונות וטקסטים, ועוד ועוד אפשרויות. בצד ימין, יש לנו חלק נוסף, חלק המאפיינים. בכל פעם שאנחנו נבחר כפתור או טקסט, או איזושהי תמונה להוסיף, בצד ימין יופיעו רשימת מאפיינים שנוגעים לאותו רכיב שהוספנו. למשל, אם זה טקסט, אז הגודל של הטקסט או הצבע של הטקסט, או אם זה תמונה, הגודל של התמונה והצבע שלה, וכן הלאה. בואו נראה דוגמה בה אני מוסיף טקסט, כפתור, תמונה, אל תוך מסך העיסוב וכיצד המאפיינים בצד ימין משתנים בהתאם. כל זאת אנחנו נעשה באמצעות בניית אפליקציית משחק טריוויה. כעת אני אציג באמצעות התוכנה כיצד ניתן ליצור משחק עם כפתורים ותמונות. אם כן, אנחנו מתחילים. ראשית, נגרור לייבל. לייבל זהו טקסט. אנחנו גוררים אותו מצד שמאל, לצד ימין, ורשימת המאפיינים משתנה. אני לוחץ על פונט בולד, ושימו לב, הטקסט שלי נהיה בבולד, או איטליק. והטקסט נהיה טיפה ככה נוטה הצידה. גם לגבי הפונט סייז, זה הגודל של הטקסט. יש פה המון מאפיינים. אתם צריכים לחוש לאט-לאט ולנסות בעצמכם, בואו נכתוב בעזר של הטקסט, ברוכים הבאים. דבר האחרון שנעשה זה טקסט קולור, זה הצבע של הטקסט שלנו. את כל המאפיינים האלה תכירו לאט-לאט, טוב יותר ויותר. בנוסף, נלחץ על הרקע ונגדיר... את הטקסט באמצע שלנו. סנטר, סנטר. אפשר שיהיה סנטר בצורה ממונכת או בצורה מאוזנת, הוריזונטל או ורטיקל. הרבה כאן זה באמצעות ניסוי, אתם מנסים ללחוץ ואז אתם מגלים את כל הפקודות. רק דרוש כאן סבלנות. גם צבע רקע ניתן להוסיף, באמצעות המאפיינים בלחיצה על הרקע. בואו נראה עוד דוגמה של איזשהו רכיב, אני גורר כפתור פנימה, מניח אותו בתוך האפליקציה שלי, ויכול כאן שוב להדגיש את הטקסט, שוב לשנות את גודל הטקסט בתוך הכפתור, ושוב לשנות גם את הטקסט עצמו, למשל, לחצו עליי. כך כבר אנחנו רואים גם טקסט וגם כפתור, מה שנשאר זה להוסיף תמונה, גורעים מצד שמאל את האימג' פשוט פנימה לתוך המסך שלנו, ובמאפיינים של התמונה אנחנו יכולים להביא תמונה מתוך המחשב, תמונה של uh, כדור, כן, זה נראה לי מצוין, נלחץ על אוקיי, אישור, ונוכל להוסיף את הכדור ישירות למסך שלנו. בזה הרגע כאשר המסך מוכן, יש לנו טקסט, יש לנו כפתור, יש לנו גם תמונה, ואתם מרגישים שאתם מוכנים להמשיך הלאה לשלב הבא? אנחנו מתקדמים לעבר שלב הפקודות. שימו לב, בכל אפליקציה יש לנו גם את החלק העיצובי שלה, כמו שראיתם, זה אמור להיות משהו עם מאוד ניסיון ודי פשוט. גוררים, משנים את התכונות, וכך הלאה. סיימתם? אנחנו מתקדמים לעבר חלק הפקודות. אנחנו רוצים לגרום שבעת לחיצה על הכפתור תתבצע איזושהי פעולה. על מנת להגיע לכל ההוראות של האפליקציה ולכל הפקודות מאחורי הקלעים, נלחץ על כפתור הבלוקס בצד ימין. לפנינו חלק פקודות האפליקציה. על מנת לחזור חזרה לחלק הקודם, פשוט שימו לב, בצד ימין, לחצו על חלק הדיזיינר, העיצוב. בואו נביט כאן על חלק הפקודות. בצד שמאל, יש לנו כאן את רשימת ההוראות והפקודות. ראשית, נלחץ על הכפתור, שאותו שמנו פנימה בתוך האפליקציה, ולאחר כן נלחץ על הקונטרול, קונטרול בעברית שליטה. בואו נראה דוגמה. אנחנו לוחצים על הכפתור, לוחצים על האפשרות הראשונה, כשלוחצים קליק על הכפתור, תעשה איזושהי פעולה. שימו לב, זה נראה ממש כמו פאזל. חלקים מתוך פאזל. אנחנו מחפשים בתוך הקונטרול את הפקודה שנרצה, למשל, בלחיצה על הכפתור תעבור מסך, למסך אחר, למסך של המשחק. אז אנחנו גוררים פנימה. ומשלימים את הפאזל שלנו עם טקסט. בתוך הטקסט נזין את השם של המסך הבא שלנו. וכך בעת לחיצה לכפתור הוא מתקדם למסך בשם סקרין 2. אנחנו בודקים ומגלים שאין לנו מסך כזה עדיין, ולכן שימו לב, אנחנו יוצרים מסך חדש. סקרין 2. ולוחצים על אוקיי. כעבור כמה רגעים כאשר הפקודה מוכנה, אנחנו רואים לפנינו, שימו לב, את מסך מספר 2, הוא חלק לגמרי, הוא ריק, וממנו אנחנו כבר יכולים להתקדם וליצור את השלב הבא במשחק שלנו. בתוך מסך, מסך מספר 2, אנחנו, אנחנו נגרור שוב uh, טקסט, נוכל שוב לשנות פה את הטקסט שלו, לשנות טיפה. תכונות ומאפיינים שיש לנו לגבי uh, הטקסט, כן, אולי שיהיה בולט, אולי גם גודל. שאלה מספר אחת זה נראה מצוין, גם נגרום לו להיות באמצע על ידי לחיצה על הרקע. זה דברים שכבר ביצעתי מקודם, אתם רק צריכים לעצור את הסרטון בסבלנות ולהיות איתי בכל שלב ושלב בלי לחץ. השאלה שאני אתן היא שאלה די פשוטה. 1 ועוד 5 שווה, ולמעשה המשתמש יצטרך ללחוץ על התשובה הנכונה. על מה לוחצים? על כפתורים. נעניק כאן מספר כפתורים, מספר תשובות, כאשר יש תשובות שהן נכונות, כאשר יש תשובה אחת שהיא נכונה, ומספר תשובות שהן לא נכונות. כן, יגרו לנו כאן מספר אפשרויות, 4, 5, 6 ו-7. אנחנו יודעים שהתשובה הנכונה היא הכפתור השלישי, בטן שלוש. כן, שש, זו התשובה הנכונה. ולכן אנחנו נרצה שבעת לחיצה על הכפתור תקרה איזושהי פעולה. למשל, כל הכבוד יופיע על המסך הכיתוב כל הכבוד. ניגשים לחלון הבלוקים, כמו שביצענו קודם לכן. כפי שאתם רואים, השלבים חוזרים על עצמם כל הזמן. שלב אחרי שלב, הכל חוזר על עצמו. ברגע שמכירים ויודעים. בואו נלמד בוא גם משהו חדש. כאשר לוחצים על הכפתור, תשנה את הטקסט שלנו לכל הכבוד. אנחנו מחפשים את הפקודה, שנה את הטקסט של ה-label שלנו, to, ל, ומחכה שוב לטקסט, בדיוק כמו מקודם, ונכתוב כאן את הכיתוב כל הכבוד, עם שלושה סימני קריאה. למעשה האפשרות הזו תגרום, הפקודה הזו, כן, תגרום לכפתור שלנו בלחיצה להציג בטקסט כל הכבוד. בואו ניתן קצת מעט מאפיינים גם לשאר הכפתורים, ששם יהיה כתוב נעשה שנית, כן, או משהו בסגנון הזה. כמו שאמרתי, הכל חוזר על עצמו רק אחרי תרגול. אנחנו מעניקים גם לשאר הכפתורים, בתשובות השגויות הלא נכונות בטריוויה שלכם, איזשהו ככה פידבק או איזשהו מסר למשתמש שלנו. השלבים מאוד מאוד מובנים, בצורה מאוד מסודרת, בשלב אחרי שלב. רק כפתור אחד הוא כפתור שמעיד על התשובה הנכונה, ושלושת הכפתורים האחרונים יציגו אולי הזדמנות נוספת למשתמש שלנו, לשחקן שלנו. כך, בזה הרגע, המסך מוכן. יש לנו גם חלק של עיצוב וגם חלק של פקודות. אפשר זו חזרה לדיזיינר, להביט ככה על העיצוב שלנו, לראות מה באנו עוד להוסיף, או מה באנו עוד לשנות. מאה אחוז לבחירתכם. ענת לסגור את השידור שלנו, בואו נלמד איך ניתן להוריד את המשחק לפלאפון שלכם. אחרי שאתם כבר מוכנים ואתם מרגישים שבא לכם לשתף את החברים, את המשפחה, אפשר אפילו להעלות את המשחק למרקט, לגוגל פליי. איך עושים את זה? שימו לב, בתוך המסך שלנו, אנחנו נלחץ על כפתור הבילד בתפריט העליון למעלה. בלחיצה עליו ייפתח לפנינו תפריט קטן, ובתוכו נלחץ על האפשרות הראשונה, המרה ל-QR קוד. יש לנו ככה סרגל שרץ וטוען, ו-QR קוד, למי שמהצופים אינו מכיר, זה הקוד הבא. ניתן באמצעות המצלמה. לסרוק את הקוד, עליכם להתקין את האפליקציה בטלפון שלכם, רק לאנדרואיד בבקשה, אפליקציית App Inventor, בתוך האפליקציה מפעילים את המצלמה, היא סורקת את הקטע קוד הזה, גם אתם בבית מוזמנים להתקין את האפליקציה, לסרוק באמצעותה את ה-QR קוד הזה, והאפליקציה שבזה הרגע הכנתי, כן, עם ה-1 ועוד 5, תופיע אצלכם בטלפון איזשהו ככה משחק ראשוני שאתם מכינים בעצמכם. אני כאן בשידור הכנתי רק שני מסכים, מסך פתיחה ושאלה אחת. אתם בבית בעיניי צריכים לשבת, להשקיע בדיוק בשלב אחרי שלב, באותן פקודות, באותו סדר של חלק עיצוב וחלק פקודות. בדיוק כמו בשידור הזה כאן, להכין לפחות עשר שאלות טובות, ובעשר שאלות הללו, אתם תוכלו לשתף אותם עם חברים, עם משפחה, באמצעות השיטה הזו. אם כן, בואו נסכם מה למדנו היום. למדנו מהי מערכת אנדרואיד, שיש טלפונים שהם מסוג אנדרואיד, וטלפונים שהם מסוג אייפון. אני ככה אחזור ואגיד, היום, נכון להיום, כמעט כל מה שהוא לא אייפון הוא אנדרואיד. שיומי וסמסונג ואלג'י וכולי וכולי. למדנו מה זה App Inventor מבית גוגל, תוכנה בתוך הדפדפן שלנו, בתוך הגוגל כרום, שדרכה אפשר לפתח אפליקציות, ראיתם? למדנו איך בונים אפליקציית טריוויה, כן? משהו מאוד ראשוני, עם עיצוב ופקודות. כך שכל אחד כאן תוך 20 דקות, כבר פה איתי, יכול לפתח את האפליקציה הראשונה שלו. וכמובן עכשיו לסיום למדנו איך מורידים את הפרויקט שהכנו ישירות לפלאפון. זהו, אנחנו ככה מסיימים. אני מודה לכם מאוד על ההקשבה. אני שייך לארגון הנוער תוכנית נטע, ואני מזמין אתכם לקרוא עלינו ולהצטרף אלינו. אתם מוזמנים לחקור עלינו אה, בגוגל וביוטיוב, וכמובן אה, לבצע הרשמה לתוכנית. אני מודה לכם מאוד על... אה, הצפייה ועל ההקשבה, ו ומצפה גם לשיעורים הבאים. תודה.